היי שרון, מה שלומך בימים טרופים אלה שלאחר תום הניסוי? איך השינה בלילה משתפרת? יופי. סתם, רציתי לעדכן אותך שבפסק דין תקדימי של כבוד השופטת אופיר, נכתב שזה שאייבי בנימין קינה את דוקטור שלום קרמל, אחד הרופאים האמיצים הבודדים שהתבטא פומבית בניגוד למסר המרכזי של משרד הבריאות במהלך עונת הקורונה, הוא קרא לו רוצח. זה בעיני בית המשפט הבעת דעה לגיטימית. על בסיס זה שרון, ברצוני להביע את דעתי הלגיטימית ולקרוא לך רוצח. גם לראש הממשלה בנימין נתניהו אביע את דעתי הלגיטימית ואקרא לו רוצח. גם לזה שהיה לפניו לשבריר שנייה יהיר לפיד, רוצח. וזה שלפני נפתלין בנט, גם רוצח. לדעתי, האישית והלגיטימית. כולכם רוצחים ששיתפו פעולה עם פשעים נגד האנושות ועם חברת תרופות פושעת שכפתה על המונים ברחבי העולם ובדגש על מיליונים פה בארץ, הליך רפואי שנוי במחלוקת במקרה הטוב. במשך כל תקופת המשבר מנעתם טיפול פשוט וזול ויעיל כנגד מחלה חדשה לכאורה שנופחה לממדי ענק לא פרופורציונליים אך ורק כדי לקדם טיפול שלא רק שאינו יעיל, הוא גם ובעיקר לא בטוח ואפילו מסוכן. אז עכשיו שתם השלב השלישי של הניסוי, זה המכונה הפצה המונית שהחל בישראל בסוף 2020, וזה מכבר הסתיים רשמית כשארגון הבריאות העולמי הכריז על סוף המגפה, ארגון שגם רשב אגב הם רוצחים, זו לא רק דעתי, אלא גם של לא מעט הודים שהוציאו על שמם גזר דין מוות, אם במקרה ידריכו במדינתם אי פעם. אז עכשיו שנגמר הניסוי, תשתפו אותנו בתוצאותיו? האם תספרו לנו לאילו מסקנות הגעתם לגבי יעילות התכשיר הגנטי? כמה עצבות פלסבו חולקו? כמה עצבות רעילות המייצרות אינספור פגיעות רב-מערכתיות? כמה קטלניות שחיסלו כמעט במקום את הנסיינים שלא חתמו על הסכמה מדעת כדי להשתתף בניסוי? וכמה מחברי קבוצת הביקורת חלו ואף מתו מהמחלה שטענתם שתביא לקץ האנושות? כמה אנשים שלא החדירו לגופם אף לא זריקה אחת, אף לא מטוש אחד, ולא עטו על עברי הנשימה שלהם מסכות פלסטיק שמונעות 30% מהחמצן שצריך להיכנס לגוף, מהוות צלחת פטרי בפתחי הנשימה ופוגעות אנושות בתקשורת הלא מילולית, גם חלו קשה, תפסו את מכונות ההנשמה ומתו מהמגפה? האם תציגו לנו את המספרים של הניסוי שכפיתם על מדינת המעבדה, כפי שמנכ״ל פייזר מר בורלה זוכה פרס פראשית קינה אותנו, או שגם את זה תשאירו חסוי ל-10-30 שנה כמו החוזים שחתמת עליהם ומשום מה לא מוצאים אותם עכשיו, ודיוני קבינט הקורונה? לא מגיע לנו לדעת את תוצאות הניסוי שכפיתם עלינו? לפני כשנתיים הופעת בשידור ישיר בטלוויזיה הממסדית, בנית לשאלות מהקהל. שלחתי לך 10 שאלות שכמובן לא ניתן אף אחת מהן, אבל הוספתי גם הערה קטנה בסיום שאומרת שאם מאיימים עלייך, תמצמצי פעמיים. את לא הפסקת למצמץ לאורך כל המשדר. אני הבנתי את המסר שלך. אני הבנתי גם כשהופעת עם פנס בעין, כשניסית כנראה לצאת מההתחייבויות שלך, והבהירו לך שזה לא אפשרי. ממש כשם ששרת החינוך בזמנו הופיע בתקשורת יום לאחר שיועץ שלה נרצח, כשהיא מוקפת בשני גברתנים חסונים לבושי מדי צהל, משנה את דעתה ב-180 מעלות ומבטרת על כל התנגדותה להזרקת ילדים בבתי הספר. אני מבין איך הם עובדים. או שהם מאיימים, או שהם משחדים, או גם וגם. זה שאימו עלייך זה ברור, כולנו ראינו את עינייך הטרוטות והחבוטות, ואני מניח שאת בעיקר דואגת לבן שלך, שלא כמובן לא הזרקת, כך הבנתי. ובאמצעות איומים עליו שומרים על נאמנותך. זה שגם מחקרים שלך מומנו על ידי פייזר אנחנו גם יודעים. ובאמת שאני מבין שאת כלואה בין הפטיש לסדן ונראה לי שהמצפון שלך אוכל אותך. זה גורם לסרטן, את יודעת. אגב, גם הזריקה שדחפת לכל האנשים בארץ. אז לדעתי הלגיטימית, הדרך היחידה שלך להשתחרר מכל העול הזה שאת נושאת על גבך ועל כוחך בעיניי, זה להתוודות. לספר לעם ישראל בשידור חי את כל האמת, רק האמת ושום דבר מלבד האמת. רק זה אולי יזכה אותך מאשמת רצחה. קחי אותי שרון, ברצינות.